אוקיי, סבלת חלומי, הנה אני באה. יש לי כמה ימים איתו, ואני הולכת להשיג אותו ולא אכפת לי כלום, כי הפעם אני יוצאת עם טבעת. שלום, ברוכה הבאה. בואי, כאן מתרבקים. נעים להכיר, בואי, תכנסי, תרגישו בבית. רוצה לשתות משהו? די? יש מים קרים שאפשר להכין איתם משהו חם, וזהו. מה עם ננה? טיון תופס? תופס. היידה. מה, כמה זמן אתה פה? 2 המון זמן. כן. אז כאן השירותים, וזה החדר שלך לשבוע הקרוב, המצעים נקיים. וזהו, תרגישי בבית. אתה לא מזהה אותי? אני אמור? נו, מהפרסומת שיצרת, חלום, דאבל דרים. אני הייתי נערת המים. בדוק. זוכר אותי. גוני. תמיד היית אומר לי, תביא לי מים ננה, תביא לי מים ננה. אל תזכירי לי את זה, הגרון שלי הגמור, איך שונא ננה. שנייה רגע. הלו? די, נו. די. יואו, איזה כיף. וואי, תודה רבה. כן, יאללה, ביי. מה? פאק, יואו. מה קרה? הפרסומת שעשיתי לדאבל דרים זכתה במקום הראשון בתחרות וזכיתי בכרטיס זוגי למקסיקו. פאק, מי היה מאמין שאני אקח את זה? אני האמנתי. איזה כיף לך, אני בחיים לא הייתי במקסיקו. האמת שגם אני לא, זו פעם ראשונה שלי. זה טירוף. ההורים שלי היו, אם תצטרך חיצות למקומות וכאלה. איזה נסיכה אחת. האמת שכל החברים שלי כבר טיילו שם מלא והם נתנו לי כבר נאום שלם עוד לפני שבכלל זכיתי. מגניב. טוב, אני אסתכל קצת. שירותים פה, נכון? לא. לא, איזה חמודת, הוא פשוט בכלל לא הטעם שלי, אני כזה אוהבת אותם יותר עם שיער שחור, לא עכשיו בלונדינים עם עיניים כחולות, זה פשוט לא הטעם שלי. אני גם אוהבת אחד כזה, אני רוצה אחד כזה שיהיה לו עבודה רצינית, לא מלצר. אבל איזה כיף שחשבת עליי, פשוט באמת אין צורך. את בטוב? כן, אני סתם, האתר שבניתי עושה בעיות. וואלה, איזה אתר את בונה? של סבונים. די, איזה מגניב. מעניין אותך? בטח, מה, איזה סבונים? אני יכולה להדגים לך אם אתה רוצה. שים לב, זה, אתה יכול להרגיש, לחוש, זה מהדורה חדשה. קוראים לזה פולנה, זה... את חושבת שזה יעזור לי פה בטח. איפה אתה רואה? אני יכולה גם לעבור לך על אלה אם אתה רוצה, ואם אתה... יש לך עוד משהו? חתוליק, איפה את? תגיד, דחוף, יש לי הפתעה שאת הולכת לעוף. יופי, מעולה. טוב. יאלוש ביוש.
מומו. חברה שלך? כן, כאילו בן הזוג שלי. מה? איזה יופי. אני לא ידעתי שאתה... מה את מופתעת? אני לא יודעת מופתעת. שאני- מה פתאום, אז אני ישר זיהיתי, כאילו, לא ישר, רעיון ניצוצות, אבל איזה כיף לך. אני ממש בעד הדברים האלה, אני בעצמי התנסיתי לא פעם ולא פעמיים, אז זאת אומרת, סתם אני נראית ככה כי אני קצת תשושה. אני עייפה, פשוט צריכה להתמקם. עוד לא התמקמתי. איפה החדר אמרנו? אני בחדר. זה החדר שלי שם. נכון. הכל טוב? בטח. אני בבית. חתוליק, איזה כיף שהגעת! תמת אחת מטומטמת! מה את חשבת? שמה, שתגיעי לפה ומה? עכשיו את צריכה לשמוע את כל ההנחות שלהם, יופי באמת. בא לי הביתה!